הארי פוטר והשיטה הרציונלית, פרק 13, השאלות הלא נכונות. ברגע שהארי פקח את עיניו במגורי תלמידי השנה הראשונה של רייבנקלו, בבוקר היום המלא הראשון שלו בהוגוורטס, הוא ידע שמשהו לא בסדר. היה שקט. שקט מדי. אה, נכון. היה לחש קווייטוס על ראש המיטה שלו, שנשלט על ידי פס מגע קטן, והיה הסיבה היחידה לכך שמישהו ברייבנקלו היה מסוגל בכלל להירדם. הארי הזדקף במיטתו והסתכל סביבו, מתוך ציפייה לראות את האחרים קמים. החדר היה ריק. המצעים היו סתורים ומבולגנים. קרני השמש האירו מזווית גבוהה למדי. לחש הקווייטוס שעל מיטתו היה מכוון לעוצמה הגבוהה ביותר. והשעון המעורר המכני שלו עדיין עבד, אבל הצלצול שלו היה כבוי. נראה שהניחו לו לישון עד 9:52. למרות מאמציו לסנכרן את מחזור השינה בין 26 השעות שלו עם הגעתו להוגוורטס, הוא הלך אתמול לישון רק בסביבות אחת בלילה. הוא תכנן להתעורר בשבע עם שאר התלמידים, הוא היה מסוגל להתמודד עם מחזור קל בשינה ביום הראשון, כל עוד יקבל פתרון קסום כלשהו עד מחר. אבל עכשיו הוא פספס את ארוחת הבוקר. והשיעור הראשון שלו בהוגוורטס בתורת הצמחים התחיל לפני שעה ו-22 דקות. כעס התעורר בתוכו אט אט. הו, איזו מתיחה קטנה ונחמדה. לכבות את השעון המעורר, להגביר את לחש הקווייטוס ולתת לאדון הארי פוטר הנודע לפספס את השיעור הראשון שלו ולחטוף על זה שהוא ישן עד מאוחר. כשהארי יגלה מי האחראי לכך, לא, זה היה יכול לקרות רק בשיתוף הפעולה של כל 12 הילדים האחרים בחדר. כולם בוודאי ראו אותו ישן. כולם נתנו לו להחמיץ את ארוחת הבוקר. הכעס נעלם בהדרגה והתחלף בבלבול ובתחושת עלבון נוראה. הם חיבבו אותו. ככה נראה לו. אתמול בערב נראה לו שהם מחבבים אותו. למה? כשהארי קם והתרחק קצת מהמיטה, הוא ראה שהוצמד לראשה פתק. בפתק היה כתוב: חבריי לבית רבק לו. עבר עליי יום ממש ארוך. תנו לי בבקשה להמשיך לישון, ואל תדאגו שאפספס את ארוחת הבוקר. לא שכחתי את השיעור הראשון שלי. שלכם, הארי פוטר. והארי עמד במקומו, קפוא כולו, מי קרח מתחילים לזרום באור הקו. המילים היו כתובות בכתב ידו, באמצעות העיפרון המכני שלו. והוא לא זכר שכתב אותן. ובנוסף, הארי צמצם את עיניו והביט בפתק, אלא אם הוא מדמיין, המילים לא שכחתי היו כתובות בסגנון שונה, כאילו הוא מנסה לומר לעצמו משהו? האם הוא ידע שיטילו עליו אובליביאטה? האם הוא נשאר ער עד מאוחר, ביצע איזה פשע או פעילות חשאית כלשהי, ואז... אבל הוא לא יודע איך להטיל את לחש האובליביאטה. האם מישהו אחר? מה? מחשבה הכתה בהארי. אם הוא באמת ידע שהולכים להטיל עליו אובליביאטה, הארי הקיף את המיטה שלו בריצה, עדיין בפיג'מה, הגיע לתיבה שלו, הצמיד את אגודלו למנעול, שלף את נרתיק אור עמוק, תחב לתוך את ידו ואמר, הודעה לעצמי! פתק נוסף הופיע בידו. הארי הוציא אותו ובאה בו. גם הוא היה בכתב ידו. בפתק היה כתוב, אני היקר. אנא, שחק את המשחק. אפשר לשחק אותו רק פעם אחת בחיים. זוהי הזדמנות בלתי חוזרת. קוד זיהוי, 927, אני תפוד. שלך? אתה. הארי הנהן לאיתו קוד זיהוי 927-אני תפוד אכן הייתה ההודעה שהכין מראש, כמה שנים לפני כן, תוך כדי צפייה בטלוויזיה, במטרה שרק הוא יכיר אותה. למקרה שיצטרך לזהות כפיל של עצמו כעצמו או משהו כזה. רק ליתר ביטחון. היה נכון. הארי לא היה יכול לבטוח בהודעה, היו יכולים להיות מעורבים בעניין לחשים אחרים. אבל זה שלל את האפשרות שמדובר במתיחה פשוטה. הוא בהחלט כתב את זה, והוא בהחלט לא זכר שכתב את זה. בעודו ממשיך לבהות בפתק, הבחין הארי בדיום עברו השני של הפתק. הוא הפך אותו. על צידו השני היה כתוב. הוראות המשחק אתה לא יודע מה הם חוקי המשחק. אתה לא יודע מהו הפרס במשחק. אתה לא יודע מהי מטרת המשחק. אתה לא יודע מיהו שליט המשחק. אתה לא יודע איך לצאת מהמשחק. אתה פותח את המשחק עם מאה נקודות. התחל! הרי בהה בהוראות. הוראות. הצד הזה לא היה כתוב בכתב יד. האותיות היו סדורות לחלוטין, ועל כן מלאכותיות. הוא נראה כאילו נכתב בעת צטט אותך, כמו זה שקנה כדי שיכתוב בשבילו סיכומי שיעור. לא היה לו שמץ של מושג מה קורה. טוב, קודם כל צריך להתלבש ולאכול. אולי בא הסדר ההפוך, הבטן שלו הייתה די ריקה. הוא פספס את ארוחת הבוקר, כמובן, אבל הוא היה נכון להתרחשות הזאת מכיוון שצפה אותה מראש. הארי הכניס את ידו לנרתיק אור עמוק ואמר, חטיפים, בציפייה לקבל את קופסת חטיפי הדגנים שקנה לפני שנסע להוגוורטס. לדבר שהופיע בידו לא הייתה צורה של קופסת חטיפי דגנים. כשידו של הארי חזרה לשדה הראייה שלו, הוא ראה שני חטיפי שוקולד קטנים, רחוקים מלספק תחליף לארוחה שלמה, מחוברים לפתק כאשר היה כתוב באותו הכתב שבו הופיעו הוראות המשחק. על הפתק היה כתוב ניסיון כושל מינוס אחת נקודות, ניקוד נוכחי 99, מצב גופני עדיין רעב, מצב נפשי מבולבל. אמר פיו של הארי בלי שום התערבות או החלטה מודעת מצידו, הוא עמד במקומו במשך דקה. כעבור דקה נוספת, כל העסק עדיין לא היה הגיוני, ועדיין לא היה לו שמץ של מושג מה קורה, והמוח שלו אפילו לא התחיל להעלות השערות, כאילו ידיו המנטליות תחובות בתוך כדורי גומי גדולים ואינן מסוגלות לתפוס דבר. הבטן שלו, שהיו לה סדרי עדיפויות משלה, הציעה ניסוי מדעי אפשרי. הם... אמר הארי להחדר הריק, אפשר אולי להשקיע נקודה ולקבל את קופסת חטיפי הדגנים שלי בחזרה? שום קול לא נשמע. הארי תחב את ידו אל תוך הנרתיק ואמר, קופסת חטיפי דגנים. בידו הופיעה קופסה בעלת צורה נכונה, אבל היא הייתה קלה מדי ופתוחה וריקה, ובפתק המצורף לה היה כתוב, נקודות שהושקעו, אחת, ניקוד נוכחי, תשעים ושמונה, הרווחת, קופסת חטיפי דגנים אני רוצה להשקיע נקודה ולקבל את חטיפי הדגנים עצמם בחזרה, אמר הארי. שוב דממה. הארי תחב את ידו לנרתיק ואמר, חטיפי דגנים. שום דבר לא הופיע. הארי משך בכתפיו בייאוש וניגש לכוננית שהקצו לו ליד מיטתו כדי לקחת את גלימת הקוסם שלו לאתו היום. על רצפת הארונית, מתחת לגלימות שלו, היו חטיפי הדגנים בלוויית פתק. נקודות שהושקעו, אחת. ניקוד נוכחי, תשעים ושבע. הרווחת, שישה חטיפי דגנים. אתה עדיין לובש פיג'מה. אל תאכל בפיג'מה. אתה תקבל קנס פיג'מה. ועכשיו אני יודע ששליט המשחק הזה הוא מטורף. הניחוש שלי הוא שדמבלדור הוא שליט המשחק, אמר הארי בקול רם. אולי הפעם הוא יכול לקבוע שיא בקליטה מהירה. שקט. אבל הארי התחיל לקלוט את הדפוס. הפתק יהיה במקום הבא שיחפש בו. אז הארי בדק מתחת למיטה שלו. חה, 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 ואתה עדיין בפיג'מה, קנס פיג'מה מינוס שתיים נקודות, ניקוד נוכחי שבעים וחמש נקודות. טוב, זו הייתה חידה קשה ללא ספק. זה היה בסך הכל יומו הראשון בבית הספר, וברגע שהוא שלל את דמבלדור, הוא לא הכיר אף אחד אחר שם שהוא עד כדי כך משוגע. הגוף שלו פעל כמעט על טייס אוטומטי. הוא אסף גלימות ובגדים תחתונים, שלף את קומת המרתף של התיבה שלו, הוא הקפיד מאוד על פרטיותו ומישהו היה עלול להיכנס לחדר, התלבש ואז יצא החוצה כדי לשים את הפיג'מה שלו במקום. הארי השתהה לרגע לפני שפתח את מגירת השידה שבה יחסן את הפיג'מה שלו. אם אותו דפוס ימשיך, איך אני יכול להרוויח עוד נקודות? אמר הארי בקול רם. ואז הוא פתח את המגירה. הזדמנויות למעשים טובים נמצאות בכל מקום, אבל החשיכה נמצאת היכן שהאור צריך להיות. עלות השאלה, אחת נקודות. ניקוד נוכחי, 74. תחתונים יפים, אמא שלך בחרה אותם? הארי מאח את הפתק, פניו אדומות בוערות. הוא נזכר בקללה של דראקו, בן של בוץ דם. בשלב הזה הארי כבר ידע שמוטב שלא יאמר זאת בקול רם. הוא בטח יקבל קנס גסויות. הארי חגר את נרתיקו רמוק ואת השרביט שלו. הוא קילף את העטיפה מאחד מחטיפי הדגנים והשליך אותו לפח האשפה של החדר, שם נחתה על צפרדע שוקולד החולה למחצה, עטיפה מקומטת ונייר עטיפה אדום ירוק. הוא הכניס את שאר חטיפי הדגנים לנרתיק שלו. הוא הביט סביבו בניסיון אחרון נואש וכושל למצוא רמזים, ואז הוא יצא מהחדר תוך כדי אכילה וחיפש אחר הצינוק של סליטרים. לפחות זה מה שהוא חשב שהשורה היא מנסה לומר. הניסיון לנווט במסדרונות הוגוורטס היה כמו כנראה לא באמת גרוע כמו שיטוט בתוך ציור של אשר, זה היה מסוג הדברים שאומרים בשביל האפקט הרטורי ולא כי הם באמת נכונים. זמן קצר לאחר מכן חשב הארי שבעצם לציור של אשר יהיו הן יתרונות והן חסרונות בהשוואה להוגוורטס. חסרונות, כיוון הכבידה אינו עקבי. יתרונות, לפחות המדרגות לא נאות בזמן שאתה עדיין עליהן. יום קודם לכן עלה הארי בארבע גרמי מדרגות כדי להגיע לחדר שלו. אחרי שירד עכשיו לא פחות מ-12 גרמי מדרגות מבלי להתקרב לצינוק, כהוא זה, הסיק הריקי. 1. ציור של אשר יהיה משחק ילדים בהשוואה לזה. 2. איכשהו הוא נמצא עכשיו במקום גבוה יותר בטירה מאשר כשהתחיל. 3. הוא אבוד כל כך עד שלא יהיה מופתע אם כשיציץ מהחלון הבא יראה שני ערכים נשקפים אליו. תוכנית גיבוי מספר אחת הייתה לעצור ולבקש הכוונה, אבל נראה שיש מחסור חמור באנשים משוטטים באזור. כאילו כולם נמצאים בשיעור, כמו שהם אמורים להיות. תוכנית גיבוי מספר 2. הלכתי לאיבוד, אמר הארי בקול. האם הם רוחה של טירת הוגוורטס יכולה לעזור לי אולי? לא נראה לי שלטירה הזאת יש רוח. אמרה גבירה זקנה וכמושה מאחת התמונות שעל הקירות. חיים אולי, אבל לא רוח. דממה קצרה הסתררה. האם את, אמר הארי ואז סתם את פיו, במחשבה נוספת, לא, הוא לא עומד לשאול את האישה בציור האם היא מודעת לחלוטין במובן של להיות מודעת למודעות של עצמה. אני הארי פוטר, אמר הפה שלו, כמעט על טייס אוטומטי, הוא הושיט לציור את ידו ללחיצה, גם כן כמעט על אוטומט. האישה שבציור השפילה את מבטה אל ידו של הארי והרימה את גבותיה? היד נשמטה לאיטה בחזרה אל צידו של הארי. סליחה, אמר הארי, אני די חדש פה. כן, אני רואה, רייבנקלו צעיר. לאן אתה מנסה להגיע? הארי היסס. אני לא ממש בטוח, הוא אמר. אז אולי אתה כבר שם? אמ, איפה שהמקום הזה לא יהיה, לא נראה לי שהוא כאן. הארי סתם את פיו, מודע לגמרי לכך שהוא נשמע כמו אידיוט. תני לי להתחיל מחדש. אני משחק איזה משחק, אבל אני לא יודע מה החוקים שלו. גם זה לא היה ממש מוצלח, נכון? אוקיי, okay, ניסיון שלישי. אני מחפש הזדמנויות לעשות מעשים טובים כדי שאוכל להרוויח נקודות, וכל מה שיש לי זה איזה רמז מסתורי שאומר שהחשיכה נמצאת במקום שבו האור צריך להיות. אז ניסיתי לרדת למטה, אבל נראה כאילו אני כל הזמן רק עולה למעלה. הזקנה שבציור הביטה בו בספקנות רבה. הארי נהנך. החיים שלי נוטים להיות קצת משונים. האם יהיה הוגן לומר שאתה לא יודע לאן אתה הולך או איך להגיע לשם? לחלוטין. הזקנה הנהנה. אני לא בטוחה שהבעיה הכי גדולה שלך היא העובדה שהלכת לאיבוד, איש צעיר. נכון, אבל בשונה מהבעיות החשובות יותר, זו בעיה שאני יכול להבין איך לפתור, ו... וואו, השיחה הזאת הופכת למטאפורה לקיום האנושי, ואפילו לא שמתי לב לזה עד עכשיו. הגבירה הזקנה הביטה בהארי בהערכה. אני רואה שאתה בכל זאת רייבנקלו מוצלח. לרגע תהיתי, ובכן, באופן כללי, אם תפנה שמאלה שוב ושוב, בסופו של דבר תגיע למטה. זה נשמע מוכר להפליא, אבל הארי לא הצליח לזכור מאיפה שמע זאת קודם לכן. אם, את נראית כמו אישה חכמה מאוד, או תמונה של אישה חכמה מאוד. בכל מקרה, שמעת פעם על משחק מסתורי שאפשר לשחק אותו רק פעם אחת ולא אומרים לך מהם החוקים שלו? החיים. אמרה הגבירה מיד. זו אחת החידות הכי קלות ששמעתי בימיי. הארי מצמץ. לא, הוא אמר לאט, אני מתכוון שקיבלתי פתק אמיתי וכל זה, וכתוב בו שאני חייב לשחק את המשחק, אבל שלא יגלו לי את החוקים, ומישהו משאיר לי פתקים קטנים שבהם כתוב כמה נקודות איבדתי על זה שהפרתי את החוקים, כמו קנס של שתי נקודות על לבישת פיג'מה. את מכירה מישהו מהוגוורט שמשוגע מספיק וחזק מספיק כדי לעשות דבר כזה? חוץ מדמבלדור, זאת אומרת? תמונת הגבירה נאנחה. אני רק תמונה, איש צעיר. אני זוכרת את הוגוורד של פעם, לא את הוגוורד של היום. כל מה שאני יכולה לומר לך, הוא שאם זו הייתה חידה, התשובה הייתה שהמשחק הוא החיים, ושאף על פי שאנו לא קובעים את החוקים, מי שמעניק או גורע נקודות, הוא תמיד אנחנו עצמנו. אם זו לא חידה, אלא מציאות, אזי אינני יודעת. הריקד קידה עמוקה מאוד לתמונה. תודה רבה, גבירתי. הגבירה עקדה לו בחזרה. הלוואי שיכולתי לומר שאזכור אותך בחיבה. היא אמרה. אבל כנראה לא אזכור אותך כלל. היה שלום, הארי פוטר. הוקד שוב בתגובה, והחל לרדת בגרם המדרגות הקרוב ביותר. כעבור ארבע פניות שמאלה, הוא מצא את עצמו מביט במסדרון שהסתיים בפתאומיות בערימה של סלעים גדולים. כאילו קרסה שם מערה, אלא שהקירות מסביב היו שלמים ועשויים מאבני טירה רגילות לחלוטין. טוב, אמר הארי לאוויר הריק. אני נכנע, אני מבקש עוד רמז. איך מגיעים לאן שאני צריך להגיע? רמז? רמז, אתה אומר? הקול הנרגש בקע מציור שהיה תלוי לא הרחק ממנו, הפעם דיוקן של גבר בגיל העמידה, שהיה לבוש בגלימות הוורודות הצעקניות ביותר שהארי ראה, או אפילו דמיין אי פעם. בדיוקן הוא חבש מצנפת מחודדת, שמוטה וישנה, ועליה דג. לא ציור של דג, יש לציין, אלא דג אמיתי. כן, אמר הארי, רמז, רמז אני אומר, אבל לא סתם רמז, אני רוצה רמז ספציפי, זה למשחק שאני משחק. כן, כן, רמז למשחק. אתה הארי פוטר, נכון? אני קורנליון פלאברוואט. שמעתי מארן הנאמנה, ששמע מלורד וויזלנוז, ששמע מ... האמת שכבר שכחתי ממי. אבל זו הייתה ההודעה שהועברה אליי, כדי שאני אעביר אליך. אני. לאף אחד לא אכפת ממני כבר, אני לא זוכר כמה זמן, אולי מאז ומעולם. אני תקוע פה במסדרון הארור והמיותר הזה. רמז, הרמז שלך אצלי, הוא יעלה לך שלוש נקודות. אתה רוצה אותו? כן, אני רוצה אותו. הרי היה מודע לכך שכנראה עדיף שלא יפגין עוקצנות, אבל הוא פשוט לא היה מסוגל להתאפק. החשיכה תימצא בין חדרי הלימוד הירוקים וכיתת שינוי הצורה של מגונגל. זה הרמז, ותתחיל לזוז, אתה איטי יותר משק של חלזונות. מינוס עשר נקודות על איטיות. עכשיו יש לך שישים ואחת נקודות. זאת שאר ההודעה. תודה, אמר הארי, הוא לא עמד בקצב של המשחק. אם, אתה בטח לא יודע מאיפה הגיעה ההודעה במקור, נכון? היא נאמרה על ידי בת כל חלולה שבקעה מתוך קרע באוויר עצמו. קרע שנפער אל תהום בוערת. כך סיפרו לי. הארי כבר לא היה בטוח בשלב זה אם זה מסוג הדברים שהוא אמור להיות ספקני לגביהם, או מסוג הדברים שהוא פשוט צריך לקבל כפשוטם. ואיך אני יכול למצוא את הקו שמחבר בין חדרי הלימוד הירוקים לכיתת שינוי הצורה? פשוט תסתובב אחורה ותלך שמאלה, ימינה, למטה, למטה, ימינה, שמאלה, ימינה, למעלה, ושוב לשמאלה. אתה תהיה בפתח חדר הלימוד הירוק, ואם תיכנס אליו, ותצא מהצד הנגדי, תהיה במסדרון גדול ומפותל שמגיע להצטלבות. בצד ימין של ההצטלבות, יהיה מסדרון ארוך וישר שמגיע עד קליטת שינוי הצורה. דמותו של האיש השתתקה. לפחות ככה זה היה כשאני הייתי בהוגוורטס. היום יום שני בשנה היא זוגית, נכון? עיפרון ונייר מכני, אמר הארי לנרתיק שלו, הם, קבל ביטול, נייר ועיפרון מכני. והוא הרים את מבטו. תוכל לחזור על מה שאמרת? אחרי שהלך לאיבוד פעמיים נוספות, הארי הרגיש שהוא מתחיל להבין את החוק הבסיסי בניווט במבוך המשתנה תמידית המתקרע טירת הוגוורטס. והוא שאל תמונה. אם זה שיקף איזו תובנה עמוקה לגבי החיים, הוא לא יצליח להבין מהי. חדר הלימוד הירוק היה חלל נעים להפליא ושטוף אור שמש שחדר דרך ויטראז'ים ירוקים שבהם הוצגו דרקונים על רקע נוף שלו ופסטורלי. הוא הכיל כיסאות שנראו נוחים ביותר ושולחנות שנראו מתאימים מאוד ללימוד משותף עם עד שלושה חברים. הרי לא באמת היה מסוגל לחצות את החדר ישר לדלת שבצד הנגדי. הקירות היו עמוסים במדפי ספרים והוא היה מוכרח ללכת ולקרוא חלק משמות הספרים כדי לא לאבד את זכותו לשאת את שם המשפחה ורס. אבל הוא עשה זאת בזריזות, בזוכרו את התלונה על אטיותו, ויצא דרך הדלת שבצדו האחר של החדר. הוא הלך לאורך מסדרון גדול ומפותל, כששמע זעקה של ילד. ברגעים כאלה, היה לארי תירוץ לרוץ בשיא המהירות, בלי לחשוב על שמירת אנרגיה או לבצע תרגילי חימום נאותים, או לדאוג שיתנגש בדברים. הוא רץ ריצה פתאומית ופרעית שהפכה לעצירה פתאומית לא פחות, כשכמעט דרס קבוצה של שישה תלמידי שנה ראשונה מהאפל פף, אשר התגודדו יחדיו ונראו מפוחדים למדי, וכאילו הם רוצים נואשות לעשות משהו, אבל לא מצליחים לחשוב מה בדיוק, דבר שבטח היה קשור לחבורה של חמישה תלמידי סליטר מבוגרים יותר שהקיפו ילד נוסף. הארי הרגיש לפתע כועס למדי. סליחה! צעק הארי במלוא ראותיו. יכול להיות שזה לא היה נחוץ. אנשים כבר התחילו להסתכל עליו, אבל זה בהחלט הקפיא את כל הפעילות. הארי חלף על פני חבורת התלמידים מאפל פאפ והלך לעבר התלמידים מסליטרים. הם השפילו עליו את עיניהם בהבעות שינה ובין כעס לשעשוע לעונג. משהו בתוך מוחו של הארי צרח בפניקה שאלו ילדים הרבה יותר מבוגרים וגדולים ממנו, שיכולים בקלות רבה לפרק לו לגמרי את הצורה. משהו אחר בתוכו אמר ביובש, שכל מי שייתפס מפרק לילד שנשאר בחיים את הצורה, הסתבך כהוגן. במיוחד אם זו תהיה קבוצה של תלמידי סליטרין מבוגרים יותר ויהיו שבעה תלמידי האפלפאף שהיו עדים למעשה, ושהסיכוי שהם יגרמו לו נזק בלתי הפיך הוא כמעט אפסי. הנשק האמיתי היחיד שהיה לנערים האלה נגדו היה הפחד שלו עצמו אם הוא ירשה להם להשתמש בו. ואז ראה הארי שהילד שהם נחדו הוא נוויל לונגבוטום. כמובן. העובדה הזאת הכריעה את הכף. הארי הרי החליט להתנצל בפני נוויל בהכנעה. ומשמעות הדבר הייתה שנביל שלו עכשיו. איך הם העזים? הארי הושיט את ידו לתפוס את נביל ומשך אותו מתוך מעגל התלמידים מסליטרי. הילד התנודד בתדהמה כשהארי משך אותו החוצה וכמעט בו זמנית נדחק פנימה דרך אותו הפתח. הארי נעמד במרכז המעגל, במקום שבו עמד נביל קודם לכן, והרים את מבטו אל ילדים הרבה יותר גדולים, מבוגרים וחזקים ממנו. שלום, אמר הארי, אני הילד שנשאר בחיים. השתררה שתיקה מביכה למדי. לא נראה כאילו מישהו יודע לאן השיחה אמורה להמשיך מכאן. עיניו של הארי נדדו מעטה וראו כמה ספרים וניירות מפוזרים על הרצפה. אה, המשחק הישן שבו נותנים לילד לנסות להרים את הספרים שלו ואז מעיפים אותם שוב מידו. הארי לא זכר אף מקרה שבו הוא היה הקורבן במשחק הזה, אבל היה לו דמיון פורה ואותו דמיון הרתיח את דמו. טוב, ברגע שהבעיה הרצינית יותר תיפתר, לא תהיה לנבי בעיה לחזור ולאסוף את חומרי הלימוד שלו. בהנחה שהתלמידים מסליטרי נשארו מספיק מרוכזים בו מכדי לעשות משהו לספרים. למרבה הצער, מישהו הבחין בעיניו המשוטטות. או. Oh. אמר הנער הכי גדול. אתה רוצה את הספרים הקטנטנים? סתום את הפה, אמר הארי בקול צונן. תוציא אותם מאיזון. אל תעשה מה שהם מצפים. אל תידרדר לדפוס, יעודד אותם להתנהג כלפיך בבריונות. זה חלק מאיזו תוכנית מתוחכמת שתשיג לכם יתרון עתידי, או שאתם סתם ממיתים חרפה על שמו של סלזר סליטרין, כמו שזה הנער הגדול ביותר דחף את הארי פוטר בחוזקה, והוא עף מהמעגל ונפל פרקדן על רצפת האבן הקשה של הוגורטס. והתלמידים מסליטרין צחקו. הארי קם על רגליו במה שנראה לו כמו הילוך איטי להחריד. הוא עדיין לא ידע איך להשתמש בשרביט שלו, אך לא הייתה שום סיבה לתת לזה לעצור אותו בנסיבות הקיימות. אני מוכן לשלם כמה נקודות שצריך כדי להיפטר מהבחור הזה, אמר הארי והצביע על הסליטרין הכי גדול. ואז הרים הארי את ידו האחרת, אמר אברה קדברה, והקיש באצבעותיו. לשם המילה אברה קדברה, שניים מתלמידי האפל שאחד מהם היה נביל, צרחו, שלושה מתלמידי סליטרין התרחקו בזינוק מקו האש של אצבעו של הארי, והסליטרין הגדול מעד לאחור פרצופו המום, מטז של אודם פתאומי מאתר לפתע את פניו, צווארו וחזהו לזה הארי לא ציפה. הסליטרין הגדול הרים את ידו אל ראשו באיטיות וקילף מעצמו את תבנית פאי הדובדבנים שאיטרה את פניו. הוא החזיק לרגע את התבנית בידו, בהה בה ואז שמט אותה לרצפה. זה כנראה לא היה הזמן הכי טוב בעולם לכך שאפלפאפ אחד יתחיל לצחוק, אבל זה בדיוק מה שאפלפאפ אחד עשה. ואז הבחין הארי בפתק הדבוק לתחתית התבנית. רק רגע, אמר הארי ורץ קדימה כדי לקחת את הפתק, נראה לי שהפתק הזה בשבילי... אתה! נהם הסליטרין הגדול. אתה הולך ל... תראה מה זה! צעק הארי בעודו מנפנף בפתק לעבר הסליטרין המבוגר. כאילו, מה זה? אתה מאמין שמחייבים אותי ב-30 נקודות עבור טיפול ומשלוח של פאי עלוב אחד? 30 נקודות! אני יוצא מופסד מהעסקה הזאת אפילו שהצלתי אליהם במצוקה. ודמי אחסון? דמי שינוע? מס בלו? ממתי משלמים מס בלו על פי? שוב השתררה שתיקה מביכה. הארי חשב מחשבות רצחניות כלפי האפל פף הבלתי מזוהה שלא היה מסוגל להפסיק לצחקק. הוא עוד יחטוף מכות בגלל הידיעוט הזה. הארי צעד לאחור וירה בתלמידים מסליטרין את המבט הקטלני הכי משכנע שלו. עכשיו לכו מפה או שאני פשוט אמשיך להפוך את הקיום שלכם ליותר ויותר סוריאליסטי. ואני מזהיר אתכם מי שמבלגן את החיים שלי מגלה מהר מאוד שהחיים שלו מתמלאים בבעיות שאין להם פותר. קלטתם? בתנועה יחידה ונוראה שלף הסליפרין הגדול את שרביטו כדי לכוון על הארי, ובאותו הרגע חטף פאי נוסף בצד האחר של ראשו, הפעם פאי יוחמניות. הפתק על הפאי הזה היה די גדול וקרי מאוד. אולי תרצה לקרוא את הפתק שעל הפאי הזה, העיר הארי, נראה לי שהפעם הוא בשבילך. הסליטרין הרים את ידו באיטיות, לקח את תבנית הפאי, הפך אותה בצליל רטוב של נפילת וכמניות נוספות על הרצפה, וקרא את הפתק שבו היה כתוב, אזהרה, אין להשתמש בקסם על המתמודד במהלך המשחק. התערבות נוספת במשחק תדווח להנהלת המשחק. הבעת הבלבול המוחלט שהופיע על פניו של הסליטרין הייתה מלאכת מחשבת של ממש. הארי חשב שהוא מתחיל לחבב את שליט המשחק הזה. תראה, אמר הארי, אתה רוצה שנסיים כאן? נראה לי שהעניינים מתחילים לצאת משליטה. אולי תחזור לסליטרין ואני אחזור לרוונקלו וכולנו נירגע קצת, אוקיי? יש לי רעיון יותר טוב. סינן הסליטרין הגדול. אולי יישברו לך בטעות כל האצבעות. איך בשם מרלין תביים תאונה אמינה אחרי שאיימת עליי לפני תריסר עדים חתיכת אידיוט? הסליטרין הגדול הושיט את ידיו באיטיות ובנחישות לעבר ידיו של הארי, והארי כפה במקום. אותו חלק במוחו שהבחין בגילו ובכוחו של הילד האחר, הצליח סוף סוף להשמיע את קולו וצרח, מה לעזאזל אתה עושה? חכה! אמר סליטרין אחר, קולו מבוהל לפתע, עצור! אל תעשה את זה באמת! הסליטרין הגדול התעלם ממנו, לפת את יד ימין של הארי ביד שמאל שלו, ותפס את האצבע המורה של הארי ביד ימין שלו. הארי הסתכל לסליטרין הגדול ישר בעיניים. מה שהוא בהארי צרח, זה לא אמור לקרות, אסור שזה יקרה. מבוגרים בחיים לא ירשו למשהו כזה לקרות באמת. הסליטרין החל לכופף אט-אט את, -את, את אצבעו המורה של הארי לאחור. הוא עוד לא שבר לי את האצבע, באמת, וזה יהיה מתחת לכבודי אפילו למצמץ לפני שהוא עושה את זה. עד אז זה בסך הכל עוד ניסיון להשליט פחד. עצור! אמר הסליטרין שהתנגד לפני כן. עצור, זה רעיון ממש גרוע. אני נוטה להסכים. אמר קול צונן כקרח. קולה של אישה מבוגרת. הסליטרין הגדול הרפה מידו של הארי וקפץ לאחור כאילו נכווה. פרופסור ספראוט! קרא אחד התלמידים מהאפל פאף. הארי מעולם לא שמע מישהו נשמע מאושר יותר. הארי הסתובב וראה אישה גוצה בעלת טלטלים אפורים ומבולגנים ובגדים מכוסים באפר מתקרבת עליהם. היא הפנתה אצבע מאשימה לעבר התלמידים מסליטרין. הסבירו את עצמכם. היא אמרה. מה אתם עושים עם האפל פאפים שלי ואם... היא הביטה בו... התלמיד המוצלח שלי. הארי פוטר. אוי, זה נכון. זה היה השיעור שלה שפספסתי הבוקר. הוא איים להרוג אותנו! בלט סליטרין אחר, אותו אחד שקרא לעצור. מה? אמר הארי במבט אטום. ממש לא. אם הייתי מתכוון להרוג אתכם, לא הייתי משמיע איומים פומביים לפני כן. סליטרין שלישית צחק צחוק חסר שליטה והפסיק בפתאומיות כשהאחרים ירו בו מבטים רצחניים. פרופסור ספראוט אימצא הבאה ספקנית למדי. איזה מין איום בדיוק? הקללה ההורגת! הוא העמיד פנים שהוא מטיל עלינו את הקללה ההורגת! פרופסור ספראוט פנתה להביט בהארי. כן, יהיו מזעזע מילד בן 11. אם כי זה באמת דבר שלא היית אפילו חולם לעשות, הארי פוטר. אני אפילו לא יודע את המילים של הקללה ההורגת, נער הארי לומר, ולא החזקתי את השרביט שלי באותו זמן. עכשיו נתנה בו פרופסור ספראוט מבט ספקני. אז אני מבינה שהילד הזה זרק על עצמו שתי עוגות? הוא באמת לא השתמש בשרביט שלו. פלט האפלפאפ צעיר. גם אני לא יודע איך הוא עשה את זה. הוא פשוט הקיש באצבעותיו, ופתאום הופיע פאי. באמת? אמרה פרופסור ספראוט אחרי שתיקה קלה. היא שלפה את שרביטה. אני לא אדרוש זאת, כיוון שנראה שאתה הקורבן ופרשה הזאת, אבל אכפת לך אם אבדוק את השרביט שלך כדי לאמץ זאת? הארי שלף את שרביטו. מה אני... פריורי אינקנטטו. אמרה ספראוט. היא קימטה את מצחה. מוזר. לא נראה כאילו נעשה שימוש בשרביט שלך אי פעם. הארי משך בכתפיו. באמת לא נעשה בו שימוש. קיבלתי את השרביט ואת ספרי הלימוד שלי רק לפני כמה ימים. ספראוט הנהנה. אז יש לנו פה מקרה ברור של קסם בלתי מכוון מצד ילד שהרגיש מאוים, והחוקים ברורים לגבי חוסר האחריות שלך בנידון. ואשר לכם, היא פנתה לתלמידים מסליטרין, היא השפילה את עיניה במודגש של ספריו של נבי לזרוקים על הרצפה. השתררה שתיקה ארוכה, שבמהלכה היא הסתכלה על חמשת התלמידים מסליטרין. שלוש נקודות מסליטרין על כל אחד מכן. היא אמרה לבסוף. ושש עליו. היא הוסיפה כשהיא מצביעה לילד שהיה מכוסה בפאי. שלא תעזו לעולם להתעסק עם האפל פאפים שלי, או עם התלמיד שלי, הארי פוטר. עכשיו לכו. היא לא נאלצה לחזור על דבריה. התלמידים מסליטרין הסתובבו והלכו מהר מאוד. נוויל התחיל להרים את הספרים שלו. נראה שהוא בוכה, אבל רק קצת. אולי זה היה כתוצאה מהלם מאוחר, או אולי כי הילדים האחרים עזרו לו. תודה רבה לך, הארי פוטר. אמרה פרופסור ספראוט. שבע נקודות לרוונקלו. אחת על כל אפל פף שאליו עזרת להגן, ולא אגיד עוד דבר מעבר לכך. הארי מצמץ. הוא ציפה לאיזו הרצאה על כך שעליו להימנע מהסתבכות בצרות, ולנזיפה חמורה למדי על כך שנעדר מהשיעור הראשון שלו. אולי הוא באמת היה צריך ללכת לאפל פף. ספראוט הייתה מגניבה. התקרצף! אמרה ספראוט לעיסת הפאי המרוחה על הרצפה, שנעלמה מיד. ואז היא הלכה משם לאורך המסדרון שהוביל לחדר הלימוד הירוק. איך עשית את זה? סינן אחד התלמידים מאפל פף ברגע שהיא נעלמה. הארי חייך בזכיחות. אני יכול לעשות מה שאני רוצה בהקשת אצבעות פשוטה. עיניו של הילד נפערו. באמת? לא, אמר הארי. אבל כשאתה מספר לכולם את הסיפור הזה, תדאג לספר אותו גם להרמיוני גריינג'ר מרוונקלו. היא מכירה אנקדוטה שאולי תראה לך משעשעת. לא היה לו שום מושג מה קורה, אבל לא הייתה לו שום כוונה לוותר על ההזדמנות לתרום למעמדו האגדי ההולך וגדל. ומה היה כל הסיפור הזה עם הקללה ההורגת? הילד נתן לו מבט מוזר. אתה באמת לא יודע? כאילו ידעתי לא הייתי שואל. המילים של הקללה ההורגת הן... הילד בלה רוק. הנמיך את קולו ללחישה ופרס את ידיו לצדדים כאילו כדי להבהיר היטב שהוא אינו מחזיק שרביט. עבדה כדברה. מובן שאלו המילים. הארי הוסיף את זה לרשימה ההולכת וגדלה של דברים שהוא לא יספר לעולם לאביו, פרופסור מייקל ורס אבנס. היה גרוע מספיק לדבר על כך שהוא האדם היחיד ששרד את הקללה ההורגת הנוראה גם בלי להודות שהיא אברה כדברה. אני מבין, אמר הארי לאחר שתיקה קלה. טוב, זו הפעם האחרונה שאני אומר את זה לפני שאני מקיש באצבעות. על אף שזה בהחלט יצר אפקט שהיה יכול להיות מועיל מבחינה טקטית. אבל למה? גדלתי אצל מוגלגים, והם חושבים שזאת בדיחה ושזה מצחיק. באמת, זה מה שקרה. סליחה, אבל תוכל להזכיר לי איך קוראים לך? אני ארני מקמילן, אמר פאף. הוא השיט את ידו והארי לחץ אותה. זה כבוד גדול להכיר אותך. הארי כד קידה קלה. נעים להכיר. בוא נוותר על כל הקטע של הכבוד. ואז הקיפו אותו הילדים האחרים והתחיל מבול פתאומי של היכרויות. כשהם סיימו, הארי בלה את רוקו. זה עמד להיות קשה מאוד. הם, אם כולם יסלחו לי לרגע, יש משהו שאני רוצה להגיד לנוויל. כל העיניים פנו אל נוויל, שלקח צעד אחורה, פניו מלאות חשש. אתה בטח הולך לומר, אמר נוויל בקול חלוש, שהייתי צריך להיות אמיץ יותר. לא, לא, ממש לא משהו כזה, נחפז הארי לומר. לא משהו שקשור לזה, זה רק הם... משהו שמצנפת המיון, אמרה לי. לפתע נראו כל הילדים האחרים סקרניים מאוד. כולם, חוץ מנוויל, שנראה עוד יותר מלא חשש. משהו חסם את גרונו של הארי. הוא ידע שהוא צריך פשוט לפלוט את המילים, והוא הרגיש כאילו בלה לבנה גדולה והיא נתקעה בדרך. זה היה כאילו הארי נאלץ לקחת שליטה ידנית על השפתיים שלו ולהפיק כל הברה בנפרד. אבל הוא הצליח לעשות זאת. אני, אני, אני מצטער, הוא נשף ולקח נשימה עמוקה, על מה שעשיתי אה, אתמול. אתה לא חייב להיות נחמד אליי בקשר לזה או שום דבר כזה? אני אבין אם פשוט תשנא אותי. אני לא עושה את זה כי אני מנסה להיראות מגניב בזה שאני מתנצל, ואתה לא חייב לקבל את ההתנצלות שלי. מה שעשיתי היה לא בסדר. דממה הסתררה. נוויל הצמיד את הספרים שבידיו לחזהו. למה עשית את זה? הוא אמר בקול דק ורועד. הוא מצמץ כאילו הוא מנסה לעצור את הדמעות. למה כולם עושים לי את זה? אפילו הילד שנשאר בחיים. לפתע הרגיש הארי קטן יותר משהרגיש מימיו. אני מצטער, אמר הארי שוב, קולו צרוד כעת. פשוט, נראית כל כך מפוחד. זה היה כאילו יש לך מעל הראש שלט שכתוב עליו קורבן. ורציתי להראות לך שדברים לא תמיד נגמרים רע, שלפעמים המפלצות נותנות לך שוקולד. חשבתי שאם אני אראה לך את זה, אולי תבין שאין כל כך ממה לפחד. אבל כן יש. נחש נביל. ראית היום בעצמך? כן יש ממה לפחד. הם לא היו עושים שום דבר ממש רע בפני עדים. הנשק העיקרי שלהם הוא פחד. זו הסיבה שהם מתבייתים דווקא עליך, כי הם רואים שאתה מפחד. רציתי שתהיה פחות מפוחד, להראות לך שהפחד גרוע יותר מהדבר עצמו, או שזה לפחות מה שאמרתי לעצמי. אבל מצנפת המיון אמרה לי שאני סתם משקר לעצמי, ושבעצם עשיתי את זה כי זה היה כיף. אז זאת הסיבה שאני מתנצל. איך אהבת לי? אמר נבילד. ממש עכשיו. כשתפסת אותי ומשכת אותי מהם. נביל הרים את ידו והצביע על המקום שבו הארי תפס אותו. אולי יהיה לי סימן כחול פה אחר כך מרוב שמשכת חזק. האמת, שהחבת לי יותר מכל מה שהסיננים עשו לי כשהם דחפו אותי. נביל? סינן ארני. הוא ניסה להציל אותך. אני מצטער, לחש הארי. כשראיתי אותך שם, ממש כעסתי. נביל הביט בו במבט יציב. אז משכת אותי ממש חזק. ונעמדת במקומי ואמרת, שלום, שם. אני הילד שנשאר בחיים. הארי הנהן. אני חושב שתהיה ממש מגניב יום אחד. אמר נביל. אבל עכשיו אתה לא. הארי בלה את הגוש הפתאומי שהופיע בגרונו, והלך משם. הוא המשיך ללכת במסדרון, עד שהגיע להצטלבות, ואז פנה שמאלה לתוך פרוזדור והמשיך ללכת בעיוורון. מה הוא אמור לעשות? לא לכעוס אף פעם? הוא לא היה בטוח שהוא בכלל היה יכול לעשות משהו בלי לכעוס, ומי יודע מה היה קורה לניוויל ולספרים שלו אז. וחוץ מזה, הארי קרא מספיק ספרי פנטזיה כדי לדעת איך זה עובד. הוא ינסה להדחיק את הכעס שלו והוא ייכשל, והכעס ימשיך להתפרץ שוב ושוב, ואחרי מסע ארוך של גילוי עצמי, הוא ילמד לבסוף שהכעס שלו הוא חלק ממנו, ושרק אם יקבל אותו יוכל להשתמש בו בחוכמה. היקום של מלחמת הכוכבים הוא היחיד שבו התשובה היא שאתה באמת אמור לנתק את עצמך מכל רגע שלילי ומשהו ביודה תמיד עורר בהארי שנאה כלפי האידיוט הירוק הקטן. אז התוכנית הברורה והחסכונית הייתה לדלג על כל החלק של המסע לגילוי עצמי, ולהגיע ישר לחלק שבו הוא מבין שרק אם יקבל את הכעס שלו כחלק מעצמו, יוכל לשלוט בו. הבעיה הייתה שהוא לא הרגיש כאילו הוא יוצא משליטה כשהוא כועס. הזעם הצונן גרם לו להרגיש כאילו הוא כן בשליטה. רק במבט לאחור נראה מכלול האירועים כאילו הוא... איבד שליטה לחלוטין, איכשהו. הוא תהה עד כמה אכפת לשליט המשחק מדברים כאלה, והאם הוא הרוויח או הפסיד נקודות בשל כך. הארי עצמו הרגיש שהוא איבד לא מעט נקודות, והוא היה בטוח שהזקנה מהתמונה הייתה אומרת לו, שדעתו היא היחידה שחשובה. הארי גם תהה אם שליט המשחק שלח את פרופסור ספראוט. זו הייתה המחשבה ההגיונית. הפתק איים לידע את רשויות המשחק, ואז הופיע פרופסור ספראוט. אולי פרופסור ספראוט היא שליטת המשחק? ראש בית היא האדם האחרון שמישהו יחשוד בו, מה שהיה צריך למקם אותו סמוך לראש הרשימה של הארי, יצא לו לקרוא גם רומן מתח אחד או שניים במהלך חייו. אז מה מצבי במשחק? אמר הארי בקול. דף נייר עף מעל לראשו, כאילו מישהו זרק אותו מאחוריו. הארי הסתובב, אבל לא היה שם אף אחד. וכשהארי חזר והסתובב קדימה, הפתק צנח אט אט לרצפה. בפתק היה כתוב. נקודות על סגנון, 10. נקודות על חשיבה נכונה, מינוס שלושה מיליון. בונוס על נקודות לריבן כלא, 70. ניקוד נוכחי, מינוס שני מיליון תשע מאות תשעים ותשעה אלף שמונה מאות שבעים ואחת. תורים שנותרו, שתיים. מינוס שלוש מיליון נקודות? אמר הארי בתרעומת לפרוזדור הריק. זה נראה לי מוגזם, אני רוצה להגיש ערעור לרשויות המשחק. ואיך אני אמור להרוויח שלושה מיליון נקודות בשני התורים הבאים? פתק נוסף עף מעל לראשו. ערעור נדחה, קנס על שאילת השאלות הלא נכונות, מינוס טריליון נקודות. ניקוד נוכחי, מינוס טריליון ושניים מיליון תשע מאות תשעים ותשעה אלף שמונה מאות שבעים ואחת. תורים שנותרו, אחת. הרי הרים ידיים. כל מה שהיה ביכולתו לעשות עם תור אחד בלבד הוא לתת את הניחוש הכי מוצלח שלו, גם אם הוא לא היה מוצלח כל כך. הניחוש שלי הוא שהמשחק מייצג את החיים. דף אחרון עף מעל לראשו, ועליו היה כתוב, הניסיון נכשל, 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 איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי-איי. ניקוד נוכחי, מינוס אין-סוף, הפסדת במשחק. הנחיה אחרונה לך למשרד של פרופסור מגונגל. השורה האחרונה הייתה כתובה בכתב ידו. הארי בהה בשורה האחרונה במשך זמן מה, ואז משך בכתפיו. בסדר, שיהיה המשרד של פרופסור מגונגל, אם היא שליטת המשחק. טוב, למען האמת, לארי לא היה שום מושג איך ירגיש אם יתגלה שפרופסור מגונגל היא שליטת המשחק. המוח שלו היה ריק לגמרי. זה היה בלתי נתפס לחלוטין. שני דיוקנאות לאחר מכן, זו לא הייתה דרך ארוכה, שכן משרדה של פרופסור מגונגל לא היה רחוק מכיתת שינוי הצורה שלה, לפחות לא בימי שני בשנים אי-זוגיות, עמד הארי מחוץ למשרדה. הוא דפק על הדלת. יבוא! אמר קולה המעומעם של פרופסור מגונגל. הוא נכנס. סוף פרק 13 הארי פוטר והשיטה הרציונלית נכתב על ידי אליעזר יודקובסקי מבוסס על עבודתה של ג'יי קיי רולינג, תורגם לעברית על ידי קהילת רציונליות ישראל, מוגש על ידי דביר שדה. נבי לונגבוטום, אמיר כהן אליסף. גבירה בתמונה, יעל וליאר. קורנליון פלברווט, כרמל אדר. בריונים מסליברין, נריה אדלמן. פרופסור ספראוט, מקריאה ענבל שפיגל. ארני מקמילן, על ידי נתן גולדשטיין. פרופסור מגונגל, מקריאה. מתן רוב. את צטט אותך באדיבות גוגל תרגום.